فتحت الحديد وقامت الحديد ها بلشنا كل الناس بتصرفك صاد يمين انا فتح אני בכתבה איתה. 11 בלילה, יום ראשון בשבוע שעבר. מצאנו את עצמנו עם צעיר חרדי בן 15, מפונים בידי המשטרה משער שכם מול המון ערבי זוהם. עוד נחזור לאירוע הזה. בוא נגיד שכשידידיה הולך ברחוב העיר העתיקה, הוא מאוד נוכח, ברוך השם. פשוט זה דברים שכן יוצרים את איכות, אבל זה טוב להראות את זה. ידידיה אפשטיין ושיבה ציון פרידמן הפכו בשבועות האחרונים לפנים של המחאה היהודית נגד האלימות הערבית שפרצה בעיר העתיקה בתחילת צום הרמדאן. את שיבה ציון הכרנו בריאיון לכתבנו סולימן מסוודי. איך קוראים לך? קוראים לי שיבה ציון. איפה הגעת? אני הגעתי משער הפרחים, אני גרה פה 3 דקות. הדיאלוג השגרתי שבין עיתונאי למרואיין התפתח למפגש אישי טעון והפך לוויראלי במיוחד. יצאנו שכנים פחות או יותר. אנחנו ממש שכנים, אני גרה ממש פינת צעדיה. לגמרי, גם אני. ולכן, למה אני שואל אותך את השאלה הזאת? כי אני לא זוכר מצבים כאלה. אתם בבית? לא. הנה, הפגנה המונית כאן. כל ארגון להבה נמצאים פה עכשיו. ידידיה כבר מוכר בכל מערכת חדשות, בעיקר בזכות הסרטונים שהוא מצלם ומפיץ בשבועות האחרונים. כשיש התלקחות בשטח, הוא תמיד שם לפני כולם. אתה לא מפחד? אני מפחד ואני הולך עם גז פלפל להגנה עצמית. אז כוכב אפשטיין. גם את כוכבת. עובדים על זה. כל מה שקורה בעצם בימים האחרונים זה בגלל המדרגות האלה. ששמו מחסומים פה, שלא ישבו כאן. מה אתה אומר על מה שקורה? הסוגר, מה קורה בו? סגרו פה את המדרגות. סגרו, גם הילדים שלנו גם עושים בעיות, אני אומר לך, תדורי. ככה, זה מפה וזה מפה. יתחילו זה, ילדים צועקים, המשטרה יורדים להם. יפתעו להם קצת, ישבו, אולי יהיה קצת שקט. אבל שנים שעברו, לא השנה. שנים שעברו... לא היה שקט. לא, כל הזמן יש בלגן, אבל יהיה אבל, קצת, אבל ברגע שפתחו את זה פה, היה פה דקירות, היה פה שוטרים נכון, שנהרגו. נכון, אתה צודק, זה קורה כל שנה. אבל מה נגיד לך, זה בלגן של רמדאן. אבל חייבים לסגור. יעיוני, לא אני... אתה אומר שטרור ערבי? כן. זמן של האוכל. זה התודה שעליו דיברנו. לא, לא, זמן של האוכל עכשיו. תעזוב אותך, אני הייתי ילד בגיל שלך, בכל הזמן אינטיפאדה וזריקה ובלגן ובית סוהר וב... נגמר החיים על פאדי. היה גם בית סוהר? כן! מתי ישבת? כן, הרבה זמן, הרבה זמן, הרבה, הרבה. זרקתי אבנים, אני בגיל שלו. מעניין, למה זרקת אבנים? זרקתי, כולם זרקו. מה זה כולם? אז בילוי חברתי? כולם, יהודים וערבים, יש בינינו מלחמה. מה את חושבת, זה מדינה שלכם? אה, יש מלחמה? יש שלנו, כן. רגע, של מי המדינה? שלכם? רק שלכם? איך התגלגלת לתוך הדבר הזה שאתה מסתובב עם המצלמה ומצלם? היה את המעצר שלי פעם, שעצרו אותי לילה שלם, מעצר שם, התעללו בי שם, הרביצו לי. כל מה שהיה אפשר לעשות עשו לי. כל זה שאין מצלמות. ואז התחלתי בקבוע ללכת לצלם איפה שיש משטרה. בגלל שהתחברתי לצילום, התחברתי לאיפה שיש את הבלגן, התצלם אצל הערבים גם. כל מקום בירושלים שיהיה משהו, אני הולך לצלם. ידידיה, מה נשמע? אתם מכירים אותי. מכיר פה את כל השוטרים, חוץ מהחדשים. אתם מכירים בר מצווה? עוד לא. אה, זה הכנה לקראת בר מצווה? כמעט. אחרי הבר מצווה. אוקיי. כתבה, אני מסקר פה את זה. אני לא משרת אותך בחדשות. חודש אותך כאילו יום אחרי יום. ידידיה זה ידידיה. אין עליו. שלח לי את זה. אחלה. שלח לי ידידיה. למה חסום פה? תמשיך מפה בבקשה. אפשר להגיע עד השעה רק? שלום חברים, אתה נשמע? תדילה, מה רוצה? ברוך השם. מה שלך? סביאן, אפשר להיכנס עד השאר? לא לעבוד לעמדה של שוטרים ולא שבגלל שוטרים, להקצת בבקשה. שומע שלומי, תראה את הסרטון, צלם של כאן 11, מוציאים אותו החוצה, למרות שכאילו עיתונאי וזה, חוסמים אותו. שיבה ציון, בת 20, נולדה וגדלה ברובע המוסלמי. ביתו של פעיל מכון המקדש, שעוסק בהכנות לבנייתו של בית המקדש השלישי.
היא פעילת ארגון להבה וגם סטודנטית לתיאטרון. אני רוצה לעשות מפגש בתרגיל בימוי שלי בין חייל ששחרר את הכותל בששת הימים לבין נערה בת זמננו, ימינו. החייל אומר לה, תתעוררי על החיים שלך, כאילו. איבדתי את חברים שלי. בשביל הדבר הזה. כן, וכאילו, תראו, אתם נתקעתם. נתקעתם במקום, אתם לא זזים. כרגע יש לי בעיקר את הכותל, אבל את שמה את העיניים על הר הבית, על בית המקדש, חד משמעית. יש את ההרגשה הזאת שמסתכלים עלייך כאל אויבת ולא אוהבת. וזה עצוב, כי אנחנו אומרים לצד אחד, זה הפירוד הזה בא מישראל, זה עצוב, וזה שזה קורה דווקא בירושלים, שזאת עיר שחוברה לה יחדיו, וצריכה את המקום הכי... שלום. שלום, אנחנו רוצים שלום. אנחנו רוצים שלום, תכניס אותי לכתבה. כמה רוצים שלום? אנחנו לא רוצים שלום איתך. גם אנחנו לא רוצים שלום איתכם. בטח, אנחנו לא רוצים שלום אתכם. אנחנו רוצים שלום עם פרטנרים לשלום. אתה רוצה את כל ארץ ישראל. אתם רוצים שלום עם פרטנרים לשלום. אנחנו חיים על דם. אתם חיים על צינה. אתם חיים על דם. אתם ילך. אתם תלכו. אנחנו זה בית שלנו. כמה שלום יש. נראה לי קשה לך קצת עצום. כמה שלום יש. הם היו עליי ארבע ביחד, הורידו אותי. אצל לך נראה פה ערבים? הרבה, גם פעם אחת פגשתי ערבי שגר ברמאללה. אתה רק מטרים אישה ביחד. אני יודע שזה לא דבר, הוא גר ברמאללה, ומה הוא רוצה? הוא רוצה להעיף אותי מפה, והוא רוצה להיות פה. היית מעדיף שיעשה את כל היום בישיבה? בוודאי שהייתי מעדיף. שגם הוא היה מעדיף באיזושהי נקודה. כן? אבל נראה לי מתאים לי. אני מעדיף שהוא יעסוק בדברים שקשורים לטובת עם ישראל, לטובת ארץ ישראל. הבית שלי זה בית שנקנה מערבים. נקנה זה אומר ששילמו עליו כסף מלא ואין על זה עוררין. בית שנקנה. אני נלחמת על ריבונות יהודית בכל מקום בארץ. גם רמאללה, נכון, גם רמאללה, כל מקום. אין מצב שיגידו לי, אין כניסה ליהודים. כשאת שומעת את הקריאות האלה ברקע שישרף לכם הכפר, מוות לערבים, זה מייצג אותך? אולי לא בדרך ובצורה הזאת, אבל אני... איזה דרך אז? אני מדברת יפה. אני לא אומרת שישרף לכם הכפר, אני אומרת שאתם תעזבו את הכפר ואז נגור בו. יהודי שהולך בשער שכם לא יצטרך לפחד. בן אדם תקף אותך, שבור לו את השיניים. בוא לו את הפרצוף, תעשה לו מה שאתה יכול. הקם לאורגך, השכם לאורגו. אצל האירועים נערך בגן סאקר אימון קרב מגע מטעם ארגון להבה. יש מקומות שהמשטרה לא נמצאת שם. אז הם יהיו שם, ערבי שינסה לתקוף יהודי או יהודייה, אני לא מציע לו לעשות את זה ליד החבר'ה שלי. פעולות נקם בערבים. פעולות נקם לערבים יהיה דבר מצוין שמדינת ישראל תעשה. זה מה שעשו 101, זה מה שעשו מדינת ישראל, הצבא צריך לעשות את זה. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אס! אס! המשטרה מעודדת טרור ערבי. המשטרה מעודדת ברפיסות. הם מפחדים. מפחדים מלגרום התלקחות. מפחדים שהעולם הערבי יקום עלינו. פרובוקציות. 24. מה עשית בצבא? הרבה דברים. מה? כלום. מה העיקר? בעיקר כלום, כי לא הייתי עדיין בצבא, אני כרגע בתחייה, אני לומד לרבון. יומיים להיות לחיילים. למה לא להתגייס למשטרה? אתה צוחק עליי? אני שואל, אז מה אתה עושה? אתה עומד ואומר, אלה פחדנים, אלה רופסים, אלה זה, בסוף הם עושים בנשק, הם עושים את העבודה קשה. כן, אבל אני מאמן יהודים בהתנדבות. שיוכלו ללכת ברחוב בלי פחד. והם יעשו את העבודה של המשטרה והצבא? לא, הם יעשו את העבודה שלהם, להגן על עצמם, על פי חוק. ואז בנגרוף להנפת סכין פלסטיק, השלימה המשטרה סיבוב פרסה מפואר, והודיעה על הסרת המחסומים בשער שכם לטובת השבת השקט. המחסומים הוסרו, הצעירים הערבים חזרו, וגם צעיר יהודי אחד, ואנחנו איתו. תעל לנו יחן ג'יב. אני אריבה להיכנס, אני עכשיו ארימון אלה. רגע, תראה, תתחיל לבחר לא תשאיר. יקללו אותך? אני אקרא עוד שנייה. מה יגידו? יעוד, כל מיני קצרות כאלה. אני חושב שזה היה בחור. כן, זה התחלה, לא עוד לא. על המנח. הוא אומר, תגיד לך, ואין למה רק את זה. לא יישאר את המחלות. יש שם עניין.
איתנו. חזרנו לשער שכם כעבור שבוע. הגדרות נותרו במחסנים, הרוכלים הערבים שבו, אבל ידידיה ושיבת ציון יודעים שמדובר ברגיעה זמנית. מה אתה מנרגע פה המצב עכשיו? אבל אתמול ראיתי שזרקו אבנים על שוטרים בשער העריות. שער עצמו, אתה מסכים עם זה שיש פה יותר לצד הערבים מישהו להתחנף אליהם? לגמרי. עוד כמה יום ירושלים, שער שכם זה המקום המרכזי של יום ירושלים. כל שנה עוברים פה אלפים ועשרות אלפים של יהודים. השנה זה יצא גם ברמדאן. איך אני אוהבת את יום ירושלים? כנראה פה ממש בלגן, מקווה מאוד שלא. מקווה שהמשטרה תגביל את כל הפלסטינאים להגיע לפה. יום ירושלים. ירושלים זה שלכם? בטח ירושלים שלנו. למה אנחנו פה? 30 יום. 30 יום אתם. כל הרמדאן. מה זה רמדאן ל-30 יום? אה, חודש שלם אתם מקבלים את המקום ויום אחד אתם לא נותנים לנו? שיבת ציון. מה את עושה פה? היות שאני באתי לדבר פה עם סוחרים, משאר שכם. תכף הולך להיות פה את מצד הדגלים שהולך, זה מצד כאילו שעובר להם בעיר העתיקה. מה הם אמרו לך שהולך להיות? אני מצד שגם הם צריכים לסגור את העסקים שלהם וגם פוגע להם בפרנסה. אבל המקום שלנו. אשכרה חיילים נרצחו בשביל זה. אז אני שמעתי אותך אומרת אז בראיון שאמרת שהם צריכים לצאת מהבתים ושאנחנו נגור במקום. אוקיי? רגע, שנייה. לא רוצים להיפה אחד. אז אני מציעה לך, אני מוזמנת לבוא איתי להכיר את המשפחות האלה. אני מכירה אותם. את לא מכירה אותם. מכירה אותם, טוב. משך שרח, לא? אני מזמינה אותך לבוא איתי, לפגוש אותם, זה אנשים. אני רוצה לבוא לפגוש אותם. סבבה, אתה מוזמנת. אני רוצה להגיע לראות מה הערבים האלה רוצים לעשות. אחרי הוויכוח היום בצהריים שהיה בשער שכם, החלטתי להגיע לפה, לשייח' ג'ראח, לראות מה הולך פה באמת. הייתי ערבים קופים אבנים על שוטרים, היה פה הרבה אלימות והמשטרה פה התנהגה ממש ביד קלה לעומת מה שראיתי במקומות אחרים. הערבים זרקו בקבוק שפוחית, אני הייתי בתוך הבית של היהודים, פגע בי, רפוך, ביד. עד סוף הלילה עצרה המשטרה 11 צעירים ערבים במהומות בשייח' ג'ראח. ידידיה נפצע בידו מבקבוק שנזרק לעברו ופונה לבית חולים. תגיד, יש לך מחשבות ללכת לצבא? יש לי מחשבות. אם אני רוצה זה רק קרבי, או גלי צהל. למה או זה או זה? כי אני מאוד אוהב קרבי, אני אוהב את האקשן, אוהב את הכל, אבל וגלי צהל כן גם אוהב תקשורת, ואפילו יותר. ואם יש לך את שתי האופציות? גלי צהל.